לשמור על הכלים. דמוקרטיה, דמוקרטיה, השרה להגנת הנאשם. איך מכבד? שמכבד את הדמוקרטיה, שמכבד אותי, זה כל מקום, כל מקום הוא המקום, כל זמן הוא הזמן. או שתהיו בשקט או שתצאו מהעולם. ממשלה של מושחתים לא תשמור על האקלים. ממשלה של מושחתים לא תשמור על האקלים. ממשלה של מושחתים לא תשמור על האקלים. לא, אנחנו לא רוצים. לא, אנחנו לא רוצים. שמענו מה שהיה לה כשהיא מגנה לנאשם. באיחוד האמירויות פרופסור נלך חיימון ויצ'ר ויעזר דבר בסדר, אנחנו נדבר גם על הדמוקרטיה וגם על האקלים. עכשיו תשבו ותשמעו גם בגלל שאוויר ואקלים. לא, מי שחשוב לו האקלים לא יכול להתנהל בצורה כזו. דווקא מי שחשוב לו האקלים והדמוקרטיה מתנהג ככה. ואת האוויר שכולנו נושמים ואת האקלים. האוויר שכולנו נושמים. אז פרופסור דניאל חיימוביץ', נשיא אוניברסיטת בן-גוריון, דוקטור דוב חנין, יושב ראש פורום האקלים הישראלי, אורחים נכבדים. אז אתם יודעים מה? כפרס תנחומים, קיבלתי תיק הזה, אין לך שום דבר לפי